איפה 2? אני לא רואה 2. אף אחד לא טבעי, לא להקשיב לבלובר. זה אחלה של מפה, אל תעשו אותי. יצא מעתה עם מת. סטופ! פתח מקמה. שנייה אני בא. בלובר, אתה תקבל סיב בלובר. זה היה בטעות, שקט. כל הטרור בדק לעיגול באמצע שסימנתי, מהר, צאו. יאללה, צאו לשם, כל הטרור. בלובר, אתה תקבל שקט! טרור, בואו אחריי בדק, זה שיורה! יורה! פה! מסתובב מת קמת. בשיפט כולם, יאללה, בשיפט. כולם 3. שקט אבל. כל הטרור להיכנס לפה. להיכנס לכולם. למה? מחליפים מפה, אתה דפוק? מה זה קשור? אתה פרי קילר, ממש פרי קילר, ויתנו לך על זה